בגובה העיניים. מדברים זכויות ילדים ומה שביניהן. שלום, אני יערה תקווה גורן גלעד, חלק מפרויקט שמוביל את קולם של בני הנוער בנושאים החשובים באמת. כמו למשל, יזמות ופרויקטים מעוררי השראה. היום נארח אישה סופר מעוררת השראה, ענת אמיר, מנכ"לית של עמותת חינוך לחיים, אבל חוץ מזה, יזמית חברתית בנשמה. היא לא חיכתה לרעיון גדול או לקרן תמיכה, אלא פשוט התחילה לעשות, מהלב. בין אם זה ציורי קשתות בתקופת הקורונה, או יוזמה שנועדה לעזור למבוגרים וחיילים. היא מראה איך יוזמה מתחילה מהמקום הכי פשוט. היי ענת, איזה כיף שאת פה. היי יערה, איזה כיף להיות פה. מה שלומך? ממש טוב, מרגישה בבית. את מנכ"לית של עמותת חינוך לחיים, אבל אנחנו פה בעיקר בגלל היוזמות האישיות שלך, אלה שלא היו מתוכננות. רוצה לספר לנו על הראשונה? בטח, בשמחה. אז אי שם בתחילת הקורונה, ממש בימים הראשונים, כשפתאום הודיעו על סגר ומערכת החינוך נסגרה וילדים היו בבית, חשבתי מה אפשר לעשות כדי קצת לשפר לאנשים את המצב רוח, בעיקר לילדים שלי, והצעתי לבן שלי לצייר קשת בענן ולכתוב מתחת הכל יהיה בסדר, ולתלות את זה מחוץ לבית. בעצם היוזמה הזאת יצאתי באיזושהי קבוצה של אמהות, שמי שרוצה מוזמן להצטרף אליי לדבר הזה, ובעצם נקשט את היישוב שבו אנחנו גרים. ובאמת ככה זה התחיל. זה התחיל בקשת אחת, שנתלתה על שער הבית. מהר מאוד הצטרפו עוד עשרות קשתות באזור של חוף חפר, של אזור ויטקין. ובאמת לאט לאט התחלנו לקבל צילומים של קשתות מכל הארץ, ואחרי כמה ימים אפילו מכל העולם. קיבלתי קשתות מברזיל, מארגנטינה, מארצות הברית, מאוסטרליה, מכל אירופה, איטליה, לונדון, צרפת, והיוזמה שהתחילה ממש בציור קטן, במטרה קצת לשמח, התפשטה ונהייתה מה שהוגדר אחרי זה על ידי מלכת אנגליה בנאום שלה לאומה, מגפה חיובית וסמל האופטימיות של התקופה. אז זה התחיל בפשוט ציור קטן. לא תכנן שזה יהיה איזה משהו גדול או מפורסם? ממש לא תכננתי כלום. הרצון שלי היה לראות איך באמצעות קצת צבעים ואיזושהי אמירה אופטימית, אנחנו מצליחים להרים את המצב רוח. היום נורא קשה להתחבר לרגשות האלה, אבל הימים הראשונים של הקורונה היו מאוד מאוד קשים. אנשים היו בסטרס קיצוני, בפחד, סגורים בתוך הבתים, ובאמת כל מה שרציתי זה רגע לנסות קצת לשמח. גם היינו מוגבלים למרחב של הבית שלנו, לא היה אסור לצאת. אני חושבת שזה היה בערך 100 מטר מהבית או משהו כזה. אז אמרתי, כל אחד במסגרת הבית שלו יהפוך את הבית לקצת יותר צבעוני ואופטימי. ובאמת קיבלתי המון פידבקים מאנשים שהלכו ברחוב ונתקלו בקשת ועצרו, וזה פשוט היה רגע שהם הגדירו כרגע של צבעוניות ואופטימיות בתוך השחור שהיה לנו בתקופה ההיא. אז זו הייתה יוזמה אחת. מה זה ואהבת? זה גם התחיל בלי תכנון? זה פשוט קרה? האמת שגם ואהבת התחילה בלי תכנון. חברה שלי טובה מהקפוארה, אני עושה קפוארה המון שנים. חברה טובה שלי התקשרה אליי איזה ערב אחד, גם כן בתקופת הקורונה, זה כבר היה לדעתי הסגר השני או השלישי, קצת יותר קדימה בשנה, ואמרה לי, תשמעי, אני ואחותי מרגישות שחייבים לעשות משהו. יש המון מבוגרים סגורים בבתים שלהם, וחייבים לעשות איזושהי פעולה לתמוך במבוגרים שיושבים בבית. וחשבנו לעצמנו מה אפשר לעשות. ואחותה, שקוראים לה ליאור, גרה בקנדה, והיא מאיירת. והיא באחד הלילות ללא שינה, היא העירה את המשפט ואהבת לרעך כמוך בתוך לב. ובעצם היה לנו איזה סלוגן או איזשהו לוגו, ואמרנו, אוקיי, בואו נדפיס את הלוגו הזה על חולצות,
נמכור כמה חולצות, נגייס קצת כסף, ואת הכסף הזה נתרום לעמותות שפועלות למען קשישים וניצולי שואה. ואז התחלנו להתמודד עם שאלות מאוד מאוד גדולות, של איך אנחנו בכלל מוכרות מוצרים, שאין לנו מוצרים ביד, האם אנחנו קודם כל נותנות לאנשים להזמין, ואחרי זה מדפיסות לפי ביקוש, ואין לנו שירות לקוחות, בכלל לא היה לנו אתר אינטרנט, על איזה פלטפורמה אנחנו הולכות לעשות את זה. וככה ב3 שבועות מאוד, מאוד עמוסים, הרמנו אתר אינטרנט, והתחלנו לפרסם קצת בפייסבוק, והחלטנו שביום שבת בערב אנחנו פותחים את הקמפיין. ביום שבת בערב באמת הקמפיין עלה לאוויר, ואנחנו שמנו לעצמנו למטרה שבכל הקמפיין שהיה אמור להיות 3 שבועות באוויר, נצליח לגייס בערך 7,000 שקלים, שמתוכם בערך 3,500 שקלים זה הוצאות, אז יהיו לנו בערך 3,500 שקלים לתרום לעמותות שיעשו משהו לטובת מבוגרים. באותו שבת בערב, הקופה נסגרה על למעלה מ-30,000 שקל. ובתום 3 שבועות של קמפיין, הגענו לכמעט 300,000 שקלים, שמתוכם 150,000 שקלים נתרמו ל3 עמותות שפועלות למען קשישים וניצולי שואה. אז גם הצעד הזה התחיל באיזשהו תכנון ספונטני, פשוט מאיזשהו רצון לעשות טוב. לימים את אותו קמפיין שכפלנו, כבר 4 פעמים. פעם נוספת הייתה למען נשים ונערות בסיכון, פעם נוספת הייתה למען ילדים מיוחדים. הפעם האחרונה, לצערנו, הייתה למען השבת החטופים. וסך הכל, מכל הקמפיינים גייסנו למעלה מ1,000,000 שקלים, שהלכו למטרה של תמיכה בעמותות שמזדהות עם מטרת הקמפיין שהעלינו. וזה מדהים, כי שוב, לא עשית את זה כמנכ"לית, רק בן אדם אחד שהרגיש צורך או רצה לעזור. נכון. אז מה את רוצה או היית אומרת לנוער שיש להם רעיון והם חושבים שזה קטן מדי או שאין מאיפה להתחיל? תראי, זאת באמת אחת השאלות הכי חשובות בעיניי, כי אני זוכרת הרבה פעמים שהייתי בחיים שלי בסיטואציות שחשבתי שאין לי שום יכולת להשפיע בגדול. אני חושבת שהרבה מאיתנו מסתובבים, ובטח כשאנחנו בני נוער, ובסוף הפרויקט הזה עוסק בזכויות בני נוער, וביכולת של בני נוער להביא את עצמם לידי ביטוי. אני חושבת שהרבה פעמים יש לנו הרגשה שלא משנה מה נעשה, זה לא באמת ישפיע. ואני למדתי בטח באמצעות הפרויקט הראשון, שצעד קטן שלנו יכול ליצור שינוי. אני זוכרת באחד הימים פנתה אליי אימא, שסיפרה לי שהקשתות גרמו לה ליצור בעצמה יוזמה, והיוזמה שלה הייתה ליצור מסכות רב פעמיות, צבעוניות ומשמחות. אני לא יודעת אם אתם זוכרים, אבל בהתחלה זה באמת היה מסכות בד, הסינתטיות האלה, והיא אמרה שנמאס לה לראות את הילדים שלה עם המסכות האלה, והיא נורא רצתה שגם המסכות שהן היו קשות, אבל שלפחות הן יהיו קצת משמחות. ובאמת הגיעו אליי המון עדויות של אנשים שהחליטו לצייר, אמא אחת שלחה לי תמונה של הבת שלה, יושבת עם 80 פתקים ושוקולדים, עם הקשת של הכל יהיה בסדר ושוקולד קטן, והם פשוט הדביקו את זה על כל אחד מהבתים בבניין שבו הם גרו, ובאמת אין סוף יוזמות שהתגלגלו מהיוזמה הזאת. אני חושבת שבסוף צריך להבין שאנחנו יכולים לעשות צעד קטן שיכול ליצור שינוי גדול, ולכל אחד מאיתנו יש את היכולת לעשות את זה. גם אני לפני כמה שנים לא האמנתי שיש לי יכולת להגיע להשפעה כזאת רחבה. ואנחנו חייבים לנסות. זאת אומרת, אם יש משהו שבוער בנו, אם יש משהו שבוער בכם כנוער, ואני חושבת שהפרויקט הזה זה הדוגמה הכי טובה שאפשר לציין. כולכם הגעתם לפרויקט הזה מתוך איזשהו רצון פנימי שלכם, ליצור שינוי, להשמיע את הקול של הנוער. ותראי איפה אנחנו יושבים, חצי שנה אחרי זה, אנחנו יושבות פה ומקליטות פודקאסט שמדבר בדיוק על הדבר הזה. והפודקאסט הזה יושמע ויופץ ויגיע לאנשים ויעורר השראה ויגרום לאנשים גם לפעול. מקווה מאוד. אני בטוחה בזה, כי אתם אלופים. אז אמרת שיש לזה קשר לפרויקט בנושא זכויות ילדים. את רוצה קצת לפרט על הפרויקט שלנו מנקודת המבט שלך, בתור מנכ"לית העמותה? בטח, אני אשמח.
בעצם המטרה שלנו, כשאנחנו קיבלנו לידיים את הפרויקט החשוב הזה, בעצם קיבלנו את הפרויקט הזה דרך ארגון האם שלנו, שהוא ארגון בינלאומי שנקרא Learning for Well-being, שהם קיבלו תקציב גדול מקרן שוויצרית שנקראת קרן בוטנר, שמשקיעה את כל הכספים שלה בתמיכה של העלאת מודעות ומימוש של זכויות ילדים ברחבי העולם. ובעצם אנחנו זכינו להוביל את הפרויקט הזה פה בארץ, כשהמטרה שלנו הייתה לגרום לבני נוער להבין שיש להם המון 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 זכויות, ילדים ובני נוער, וגם ללמד ילדים ובני נוער איך בכלל לבדוק מה מתקיים בעולם שלי, איזה זכויות יש לי, מה לא מתממש. רגע, יש זכויות שלא מתממשות בחיים שלכם, שהיום אתם מודעים אליהם שלפני חצי שנה, אולי בכלל לא הכרתם. ואני חושבת שהפרויקט הזה שמתקיים כרגע באופן נרחב בארץ, הפרויקטים שיצאו, אני זוכרת שהתעסקנו המון בשאלה של איזה פרויקטים יקומו. ואנחנו בתור מבוגרים לא יכולנו לדמיין מה יהיו הפרויקטים שבני הנוער ירצו, והרבה פעמים לחצו עלינו מלמעלה לתת דוגמאות לפרויקטים שיכולים לקום. ואמרנו שבאמת האג'נדה היא לראות לא מה אנחנו כמבוגרים חושבים שילדים או בני נוער צריכים, אלא באמת ללכת לנוער ולשאול אותם, מה אתם רוצים? ויש לכם ממש את הכוח ליצור שינוי. אז לשבת פה כמעט קצת יותר מחצי שנה אחרי שהתחלנו, ולראות את הנקודה שבו אתם נמצאים, ואת הנקודות שבהן נמצאות יתר הקבוצות שפועלות במקביל אליכם, זה סופר מעורר השראה בעיניי. ותרצי כן לספר קצת על הפרויקט שלנו, של עמק חפר, מנקודת מבטך? אז אני חושבת שקודם כל עברתם תהליך מדהים. אתם גם הקבוצה הצעירה גילאית ביותר שיש לנו בפרויקט, והוכחתם שגיל זה לא פקטור. ואתם עובדים בצורה מדהימה. אני גם במקרה, בגלל שאני תושבת עמק חפר, ומאוד היה חשוב לי שהקבוצה הזאת תקום, אני עדיין איתכם בקבוצת הוואטסאפ, אז אני ככה קצת עוקבת אחריכם ורואה את הפעילות שלכם, ואת הערכים שאתם מביאים, ואת הדרך שבה אתם מנהלים את השיח ביניכם לבין עצמכם, ואיך אתם מקבלים החלטות. אני חושבת שבסוף הפרויקט שלכם הוא פרויקט מדהים. הוא יאפשר לכם, כבני נוער, לדבר עם מבוגרים ולהציג את נקודת המבט שלכם. אני חושבת שעצם זה שהלכתם רגע ושאלתם בכלל, ולא התבססתם רק על הקבוצה הקטנה, 10-12 משתתפים שיש בתוך הקבוצה, או שהיה בזמנו, אלא הלכתם ושאלתם, מה חסר לנו? מה אנחנו רוצים? גיליתם תשובות אותנטיות, ואתם מרימים פרויקט שהוא מדהים, שהוא באמת הולך לגעת בזה. אז אני מאוד מאוד גאה בכם, ממש. הדרך נשמעת מדהימה, אבל גם בטוח יש קצת קשיים או הרבה. יש המון קשיים. את יכולה לספר לי על כל הקשיים שאתם חוויתם במהלך הדרך להגיע לפרויקט המדהים שאתם מרימים. תשמעי, נגיד במסגרת הפרויקט הזה היו הרבה מאוד קשיים. הפרויקט היה אמור להתחיל בכלל שנה קודם. כבר היינו מוכנים, הכל היה מוכן וערוך. היינו אמורים לצאת לדרך בנובמבר, ופתאום 7 לאוקטובר, ומלחמה. ואיך בכלל מדברים על זכויות ילדים בתוך תקופה כל כך מאתגרת, בתקופה שבה זכויות ילדים נרמסו בצורה הכי ברוטלית שאפשר. ובאמת היה לנו מאוד חשוב לנסות להצליח להרים את הפרויקט כבר בשנה ההיא. לצערנו קיבלנו הנחיות מלמעלה שהפרויקט לא יכול להתקיים, שבתקופה של מלחמה אנחנו לא מדברים עם בני נוער, אנחנו נותנים לבני נוער ממש להתעסק בדברים שחשובים להם כרגע, אנחנו לא דורשים מהם ולא מבקשים מהם. ובעצם ככה חיכינו וחיכינו וחיכינו, וחיכינו לאור ירוק להוציא את הפרויקט בשנת הלימודים האחרונה. וגם זה, קיבלנו את האישור להוציא את הפרויקט ממש איפשהו באמצע החופש הגדול, ולהתחיל לרוץ ולגייס קבוצות, ולרתום בתי ספר, ולצאת בפעם הראשונה עם פרויקט בינלאומי, בתקציב מאוד מאוד גבוה, בתפוצה ארצית נרחבת. זה היה מאוד מאתגר, בפרק זמן מאוד קצר, ואתם בטח זוכרים את כיתות הרגליים שעשינו, והגענו אליכם, ועשינו רעיונות, וניסינו למצוא יום שאפשר להיפגש כולם, ועברנו המון אתגרים. בכל אחד מהפרויקטים שהרמתי בחיים שלי, עברתי המון המון אתגרים.
אבל אתגרים הם מאתגרים. צריך פשוט לא להיבהל מהם. צריך לדעת שבסוף כשמצליחים לפצח אתגר ולהתגבר עליו, זה הופך להרבה יותר מתגמל. ויש גם אתגרים שלא מצליחים להתגבר עליהם. ואז צריך לחפש דרך אחרת. אבל בסופו של דבר, להבין שאתגר זה חלק מהעניין, זה חלק מהסיפוק. תודה רבה. ענת, תודה רבה על השיחה הזאת. את השראה ענקית, והראית לנו איך דברים באמת קורים. תודה לכם. באמת, אתם עשיתם פה הכל. אז זהו להיום. אם גם לכם יש רעיון קטן שמרגיש גדול, אל תחכו. תלכו, תעצבו, תלמדו, תכתבו, ואולי גם הפרויקט שלכם יגיע לרמה ארצית או בינלאומית. אם אהבתם, מוזמנים לעקוב, לצפות בסרטונים ברשתות החברתיות ולשלוח לחברים. בגובה העיניים, כי לכל אחד יש מקום לחלום ולהגשים.